ברוכים הבאים לעולם שלי, זה העולם של הקרטון, וזה גם עולם של דמיון ויצירה. יש לי חברים שאומרים שלא צריך לשלם משכורת, כי אני כל היום בקייטנה. אז נכון, לא משלמים לי משכורת, אבל אני באמת כל היום חותכת, מדביקה, יוצרת, ממציאה, מעצבת לעצמי דברים. ולמעשה מה שעשיתי זה, הגשמתי את החלום שלי שוויתרתי עליו כשהייתי צעירה. אני בטוחה שגם חלק מכם מזדהים עם התחושה הזאת. גם את רצית אולי להיות מעצבת ואולי אפילו למדת, אבל בסופו של דבר לא יצא מזה שום דבר כי זה לא הסתדר. גם אתה חלמת אבל היית צריך לבחור איזשהו עיסוק אחר כדי שירצה את ההורים או שירגיש לך יותר כלכלית. אז הנה, זאת ההזדמנות שלכם. זאת ההזדמנות שלכם להיכנס לעולם הקסום של עיצוב רגעים מקרטון. מה שמגניב בזה זה שכל אחד מכם יכול להיות מעצב. המעצב של עצמו ושל הרהיטים שלו ושל החיים שלו. יותר אתם לא צריכים להיות תלויים בעיצובים שרק אפשר לקנות בחנות, או לוותר על דברים מדהימים שאתם רואים כי זה יקר מדי וזה לא מסתדר. מהיום תוכלו לעצב, לתכנן, ליצור ולבנות לעצמכם לא רק את כל הרהיטים שאתם רוצים ומפנטזים עליהם, אלא גם הרבה חפצים שימושיים, פריטי עיצוב לבית, כל מיני אלמנטים דקורטיביים קטנים, החל ממגשים דרך כל מיני מתקנים וחלה אפילו בגופי תאורה. העולם של הקרטון הוא עולם אינסופי. רק תיגעו בו, אני בטוחה שתהיו מוקסמים בדיוק כמו שאני הייתי. אני מזמינה אתכם להשאיר פה למטה את הפרטים שלכם, כדי שתוכלו כבר מיד ליהנות מהדרכות חינם שאני שולחת, ואני מזמינה אתכם להצטרף לאחת הקורסים, הסדנאות או הדרכות אונליין שיש לנו להציע לכם. אז תכניסו את הפרטים שלכם בטופס שנמצא כאן בדף הזה לידי, ותתחילו לקבל ממני חומרים ותכנים שתוכלו ליהנות מהם באופן מיידי. להתראות.